רוחני, גשמי, הכל, כל מה שיש, פה בבית, כל המזון, הרמה הכי גבוהה. גם הכל באווירה טובה, בכיפי, ויצאנו לא רק מסלעים בגוף, גם ברוח, יצאנו מלאים, שמחים, באווירה, בנתינה, בכיף, אין עליכם בעולם. קירוב, שמחה, לב של יהודים. וזה הלב של המדינה, את הניצחון, זה הלב שאנחנו נותנים לחיילים. ואני זכיתי רק קצת לדבר עם החיילים. תודה לך שזכית. פינקו לנו כאן את הצורה, החיילים באמת הרים אותם, ניגנו, אכלו, שתו, יצאו מכאן באמת אחרים לגמרי. תודה רבה לכם. הגענו לפה קצת רעבים, יצאנו יותר מדי שבעים. אין עליכם, נתתם בכל הלב, בכל הנשמה, פרפרתם, לא נתתם לנו לעשות כלום בשום דבר, אתם אלופים. אני ראיתי פה מגשים של פיצה, אבל אני אכלתי סטייקים, ובאמת, כיד המלך, דואגים לכל חייל וחייל שרק עובר פה ונמצא פה באזור. תודה רבה.